כלליים של סקירות וחידושים בתחום הסרטן השד, וגם אנחנו ננסה להתעדכן בטיפולים השונים, וכמובן בתופעות הלוואי של הטיפולים. יש לנו תוכנית לא מאוד ארוכה, שבסיומה אנחנו נלך על לשאלות ותשובות. מברך את כולכם, ומברך גם את דוקטור שירה פלג חסון, שלקחה על עצמה את האחריות לארגן את הכינוס הזה. בתקופת הקורונה מאוד קשה לנו כמובן גם להיפגש וגם לעשות ימי עיון מסודרים, אז הוובינר הזה בעצם נועד לעדכן אתכם. שוב, כמובן, זה, אם יש לכם שאלות, אתם יכולים להשתמש שם בלחצן של השאלות, בסוף יהיה לכם אפשרויות יותר מורכבות. ואנחנו כמובן ננסה להתגבר על התקלות הטכניות ולהעביר את ההרצאות בצורה מסודרת, ובסוף אני מניח גם בפאנל שאלות ותשובות לעשות את זה בצורה מסודרת ומוכוונת. אז מה שאני רוצה רק כרגע לראות עם שירה, דוקטור שירה פלג חסון, האם את יכולה להתחבר? את השד במערך האונקולוגי באיכילוב, והיום אנחנו נדבר על חידושים בטיפול תרופתי בסרטן שד גרורתי. אני מתנצלת על התקלות הטכניות, אני מקווה שאנחנו מעכשיו על דרך המלך. אז על מה אנחנו נדבר היום? נדבר היום באופן כללי על מהו סרטן שד, לפי מה אנחנו קובעים את ההחלטה הטיפולית. נדבר על חידושים בטיפול בגידולים הורמונליים, בגידולים מסוג הרטו ובגידולים מסוג טריפל נגטיב. נדבר קצת על בדיקות מולקולריות ובסוף נסכם. אז איך אנחנו מגדירים מחלה גרורתית? אז כמו שאתם יכולות לראות, יש לנו פה את רקמת השד הבריאה, שמורכבת מצינוריות, ומאוניות השד, מלובולים. סרטן השד למעשה צומח בתוך רקמת השד הבריאה, יש תאים שמתחלקים ללא בקרה, והם חודרים לרקמת השומן של השד. ברגע שהתאים האלה פורצים את הרקמה הבריאה, הם יכולים לשלוח גרורות אזוריות לאזור של בית השחי, ואז יש למעשה גרורות בבלוטות הלימפה, ולעיתים סרטן השד יכול לשלוח גרורות לאתרים מרוחקים, כמו הריאות, כמו הכבד וכמו העצמות. במחלה גרורתית, המטרה של הטיפול היא הארכת חיים ושיפור של איכות החיים של המטופלת. הסימפטומים תלויים באתרי הפיזור, ולדוגמה, כאשר יש גרורות בעצמות יכולים להופיע כאבים, נוסף לעייפות ולחולשה. אז בעצם השאיפה שלנו כאשר אנחנו מטפלים בסרטן שד גרורתי, הוא להפוך את המחלה למחלה כרונית, כמו שאר המחלות הכרוניות, כמו לחץ דם, כמו סכרת, ולמעשה אנחנו מטפלים ועוברים מקו טיפולי אחד לשני, כאשר נוצרת עמידות לטיפול. יש כאן תיאור של המעגל של הטיפול בסרטן שד גרורתי. אנחנו למעשה מבצעים הערכה באמצעות בדיקות דם ובדיקות מעבדה. אנחנו מקבלים את ההחלטה אם כן או לא לטפל. משתמשים באמצעים שהם לא תמיד אמצעים תרופתיים. אנחנו לפעמים נותנים קרינה, אנחנו נותנים תרופות נוגדות כאבים, ואז למעשה אנחנו בוחרים את התרופה הנכונה ביותר, מנסים להשתמש במינון הנמוך ביותר שהוא אפקטיבי מספיק ולא נותן מספיק תופעות, ולא נותן למעשה תופעות לוואי. אנחנו משתמשים בכל מיני אמצעים כדי למנוע עמידות של הטיפול, ומבצעים הערכה מחדש. באופן רגיל, במחלה גרורתית, אנחנו מבצעים הערכה עם הדמיה ובדיקות מעבדה אחת לחודשיים שלושה. קבלת ההחלטה על הטיפול במחלת שד גרורתית נעשית באמצעות צוות מולטי-דיסציפלינרי. הצוות כולל אונקולוגים, רופאי קרינה, פתולוגים, אחיות מתאמות, צוות פליאטיבי, צוות אדמיניסטרטיבי, גנטיקאים, כירורגים ועוד. ההחלטה על הטיפול נעשית לפי המשולש האונקולוגי. בקצה המשולש יש את המטופלת. המטופלת, הגיל שלה, מחלות הרקע שלה, המצב התפקודי, הסיפור המשפחתי שלה. אין מטופלת אחת עם סרטן שד גרורתי שדומה למשניה. בבסיס המשולש יש את המחלה, המאפיינים הביולוגיים, עומס המחלה, לדוגמה, מטופלת עם סרטן שד גרורתי שיש לה גרורה בודדת בעצמות, לא דומה למטופלת שיש לה פיזור משני נרחב בכבד.
וסכנה לאיברים חיוניים. הטיפול גם נמצא בבסיס המשולש, ולמעשה אנחנו מתחשבים בפרופיל התופעות הלוואי של הטיפולים השונים, ובתדירות הטיפול. חלק מהטיפולים ניתנים אחת לשבוע, חלק ניתנים אחת לשלושה שבועות. כמובן שבתקופה של הקורונה, אנחנו מנסים להביא את המטופלות שלנו כמה שפחות לאשפוז היום כדי למנוע הדבקה. את סרטן השד ניתן לחלק לשלושה חלקים. יש מחלה שהיא מחלה מסוג הורמון רצפטור פוזיטיב, חיובית להורמונים, ב-65 עד 75% מהמטופלות. מחלה מסוג R2 פוזיטיב, ב-15 עד 20% מהמטופלות, ומחלה מסוג טריפל נגטיב. מה זה אומר? יש לנו כאן ציור של התא הסרטני, אנחנו יכולים לראות את הגרעין ואת הציטופלזמה שמקיפה את התא. מחלה שהיא חיובית להורמונים, למעשה הגרעין מבטא רצפטורים לאסטרוגן ולפרוגסטרון. מחלה שהיא חיובית ל-R2, התא מבטא חלבון שנקרא HER2, שנמצא על גבי הציטופלזמה של התא הסרטני. ומחלה מסוג טריפל נגטיב לא מבטאת אף אחד משלושת הרצפטורים האלה. נעבור לחידושים בטיפולים, בגידולים חיובים להורמונים. אז הבסיס לטיפול במחלה גרורתית חיובית להורמונים הוא טיפול אנטי-הורמונלי, שהמטרה שלו היא למנוע את הקישור של ההורמונים לרקמת הגידול. תופעות הלוואי של הטיפול ההורמונלי הם בדרך כלל גלי חום, השמנה, שינויים במצב הרוח, כאבי מפרקים. אני חושבת שהגרף הזה הוא גרף מאוד מרגש, הוא מראה לנו את ההתפתחות בשנים האחרונות. אם פעם היינו נותנים תרופה פשוטה שנקראת טמוקסיפן, וזה היה אורך החיים של המטופלות, בהמשך עברנו לטיפול במעקבי ארומטז, לאחר מכן טיפול בתרופה שנקראת פזלודקס בזריקות, כל אחת מהתרופות האלה יש לה מנגנון קצת שונה, אבל הן כולן תרופות שהמטרה שלהן היא למנוע את קישור ההורמונים לתא הסרטני. היום הטיפול המקובל הוא טיפול משולב בטיפול הורמונלי, אם זה מעקבי ארומטז או פזלודקס בזריקות, יחד עם מעקבי CDK4-6. CDK4-6 הן תרופות ביולוגיות שלוקחים בכדורים, והן למעשה מעריכות באופן משמעותי גם את הזמן עד להתקדמות מחלה וגם את ההישרדות של המטופלות. בממוצע מטופלת שמתחילה קו ראשון של מחלה גרורתית עם מעקבי ארומטז יחד עם מעקבי CDK4-6 יכולה להגיע לשנתיים, שנתיים וחצי על הטיפול. בקו השני, במחלה שהיא מחלה חיובית להורמונים, למעשה כמעט 40% מהמטופלות שמקבלות טיפול הורמונלי מפתחות מוטציה בגידול שנקראת PIK3CA. המוטציה הזאת, יש תרופה שהיא תרופה שמכוונת ספציפית למוטציה הזאת, לתרופה הזאת קוראים אלפליסיב, ויש שני מחקרים גדולים שפורסמו יחד עם התרופה הזאת, שהראו, על אחד קוראים סולר 1 ולשני קוראים בליב, ושני המחקרים האלה הראו שיפור בזמן עד להתקדמות מחלה, יחד עם התרופה הזאת בקו השני. התרופה כרגע אינה נמצאת בסל הבריאות, ואני מאוד מקווה שהיא תיכנס לסל הבא. קווי טיפול נוספים שאנחנו נותנים למטופלות שהתקדמו על טיפול הורמונלי עם מעקבי CDK4-6, עם הרומזין, יחד עם תרופה ביולוגית נוספת שנקראת אפיניטור. אנחנו מנסים לגייס את המטופלות שלנו למחקרים קליניים שיש כאן במרכז הרפואי באיכילוב, ולעיתים אנחנו גם משתמשים בכימותרפיה, שיכולה להיות כימותרפיה בכדורים כמו קסלודה, או כימותרפיה דרך הווריד כמו טקסול ואדריאמיצין. אז סיימנו את התת סוג הזה ונעבור לחידושים בגידולים חיוביים ל-R2. מה זה R2? R2 הוא חלבון על פני התא שמבוטא ביתר, וכמו שאתם יכולים לראות כאן בתמונה, יש לנו את התא הסרטני שנמצא בוורוד, ויש את החלבון שנמצא על הציטופלזמה של התא. לחלבון הזה יש ראש מחוץ לתא, ויש לו רגליים בתוך התא. כאשר יש לנו תרופות שהן מכוונות ממש כנגד החלבון הזה, לחלק של הראש, לחלק שנמצא מחוץ לתא. לתרופות האלה קוראים מרצפטין, פרג'טה,
יש תרופה שמחוברת יחד עם כימותרפיה לנוגדן שנקרא TDM1, ויש תרופות שמחוברות לרגל של החלבון, שהן בעצם ממשפחת מעכבי הטירוזין קינז, והן מעכבות את הפעילות של החלבון בתוך התא, ועל ידי כך מעכבות את הסגסוג של התאים הסרטניים. R2 הוא בעצם אבן פינה ברפואה מותאמת אישית. יש הרבה, לא הרבה, אבל יש גם נשים גרורתיות עם הרטו שמגיעות לכדי ריפוי אפילו. אנחנו יכולים לראות כאן גרף שמתאר את השינוי בטיפול משנת 2001 ועד שנת 2012. אם בשנת 2001 הטיפול במחלה מסוג R2 היה אך ורק כימותרפיה, היום, בעקבות מחקר שפורסם בשנת 2012, מחקר הקליאופטרה, השילוב של הטיפול בחולה גרורתית מסוג R2 הוא כימותרפיה מסוג טוקסול או טוקסוטר, יחד עם שלב של תרופות ביולוגיות, הרצפטין ופרג'טה, ואפשר לראות את הגרף, רגע, זה קפץ לי, הבאמת מרשים הזה, רגע, את הגרף הבאמת מרשים הזה, למה זה קופץ? הנה, שבעצם הנשים האלה חצו את גבול החמש שנים יחד עם הטיפול הזה. הטיפול הזה הוא טיפול שמשפר הישרדות. גם בקו השני יש תרופה שנקראת TDM1, שהיא תרופה חכמה, שהיא שילוב של טיפול ביולוגי יחד עם טיפול כימותרפי, ונשים בקו השני שמקבלות TDM1 לעומת נשים שקיבלו משלב של קסלודה, יחד עם תרופה ביולוגית אחרת שנקראת לפטיניב, היום חיות באופן משמעותי הרבה יותר. אני רוצה לספר לכם על תרופה חדשה, שעוד לא נמצאת בשימוש נרחב בארץ, ואני מקווה שגם היא תיכנס לסל הבריאות השנה, לתרופה קוראים אינהרטו. המחקר שאני מראה לכם כאן הוא מחקר פאזה שנייה, שזה מחקר מוקדם בסרטן, בעצם באונקולוגיה כל תרופה עוברת מספר פאזות, עד שהיא מקבלת אישור ואנחנו יכולים לבדוק את היעילות שלה. התרופה הזאת, תרופה אינהרטו, היא למעשה נוגדן שמכוון לרצפטור להרטו ומחובר עליו כימותרפיה ממשפחת הטופואיזומרז. במחקר הזה היו 184 מטופלות שקיבלו בממוצע 6 קווי טיפול לפני הגיוס למחקר, שזה הרבה מאוד קווי טיפול, ואנחנו לא רואים הרבה גרפים כאלה באונקולוגיה, אבל כל הכחול הזה הן חולות שהגיבו לתרופה הזו. תרופה שבאמת הנתונים שלה הם מאוד מרשימים, גם הזמן עד להתקדמות מחלה היה בממוצע 16 חודשים. מנו בהמשך תרחיב על תופעות הלוואי, בגדול ירידה בספירות הדם, בחילות ומחלת ריאות אינטרסטיציאלית, שזאת מחלת ריאות קצת מיוחדת, אבל בהחלט ניתן לשקול לתת את התרופה הזאת בקווים מתקדמים אחרי הטיפול המקובל. מחקר נוסף בתחום של ה-R2 היא תרופה שנקראת נרטיניב. בעצם במחקר הזה שהיה מחקר פאזה שלישית, פאזה יותר מתקדמת מהמחקר הקודם, בדקו משלב של נרטיניב יחד עם קסלודה, לעומת המשלב המקובל של הפטיניב יחד עם קסלודה, והראו שהמשלב הזה שיפר את הזמן עד להתקדמות מחלה, והפחית התערבות למחלה תוך מוחית. מבחינת התופעות לוואי של מעכבי הטירוזין קינז, אנחנו הרבה פעמים רואים שלשולים ובחילה. אני לא אספיק לדבר, אבל יש עוד תרופות למחלה גרורתית מסוג R2, כמו טוקטיניב שהן מאוד מבטיחות, ונעבור לחידושים בגידולים מסוג טריפל נגטיב. אז בעצם מחלה מסוג טריפל נגטיב, הבסיס לטיפול במחלה הזאת הוא כימותרפיה. נכנס לתוך המשוואה הזאת שחקן חדש שנקראת אימונותרפיה. מה זה בעצם אימונותרפיה? הגידול הסרטני הוא מאוד חכם, הוא יודע לעכב את מערכת החיסון של הגוף שלנו, וככה הוא בעצם מצליח להתפתח ולסגשג. האימונותרפיה בעצם מסירה את העיכוב של מערכת החיסון ומגייסת את מערכת החיסון לתקוף את התאים של הגידול. אנחנו למעשה משתמשים במערכת החיסון של הגוף כדי לתקוף את התאים. אז למה אימונותרפיה בעצם עובדת בסרטן שד גרורתי? בסרטן שד גרורתי מסוג טריפל נגטיב יש גם הרבה מוטציות בגידול, יש יותר תאים של מערכת החיסון בסביבת הגידול,
ויש סמן שנקרא PDL1, שהוא סמן שמצביע לנו על יעילות לאימונותרפיה, ובהרבה מאוד מהגידולים מסוג טריפל נגטיב יש צביעה חיובית לסמן הזה. אז אני אספר לכם על שני מחקרים מאוד מעניינים, פורצי דרך אני חושבת, שמשלבים טיפול בכימותרפיה, שהוא הטיפול המקובל בסרטן שד גרורתי, יחד עם אימונותרפיה. המחקר הראשון הוא מחקר ה-IM Passion, ששילב תרופה שנקראת אטזוליזומב, יחד עם אברקסן. השוו בעצם המטופלות עם סרטן שד גרורתי, מסוג טריפל נגטיב בקו הראשון, עברו הגרלה, חלק מקבוצת המטופלות קיבלו את אטזוליזומב יחד עם אברקסן, שזו כימותרפיה, וחלק קיבלו פלסבו, שזה בעצם כמו מים יחד עם כימותרפיה, שזה היה הקו המקובל, ובדקו מה היעילות של תוספת של אימונותרפיה לטיפול. אפשר לראות שבקבוצה של מטופלות עם צביעה חיובית ל-PDL1, התרופה הזאת, התוספת של אימונותרפיה, שיפרה את ההישרדות של המטופלות מ-18 חודשים ל-25 חודשים. זה בעצם תת סוג של אוכלוסייה של מטופלות שעד לא מזמן יכולנו להציע להם רק כימותרפיה, והיום יש לנו תרופות מדור חדש, מתקדם יותר, שאנחנו יכולים להציע למטופלות האלה. מחקר נוסף מאוד דומה, שבדק בדיוק את אותו הדבר, שילוב של כימותרפיה יחד עם אימונותרפיה מסוג אחר, שנקראת קטרודה או פמברוליזומב, וגם בתרופה מהסוג הזה במטופלות שלא משנה, יש להם צביעה חיובית ל-PDL1 מעל 10, הייתה יעילות והראו יעילות בזמן עד להישנות מחלה. תרופה נוספת שאני אשמח לספר לכם עליה, שיש לנו מטופלת אחת במרכז שלנו שמקבלת אותה, היא תרופה שנקראת טרודלווי, גם תרופה שנבדקה בפאזה מוקדמת, פאזה ראשונה, והראתה בקו מתקדם תגובה מאוד מרשימה של בין 30-40% עם שיפור של הזמן עד להישנות המחלה, גם נראית תרופה מבטיחה בקבוצה הזאת של נשים עם גידול מסוג טריפל נגטיב, ואנחנו מחכים לתוצאות של הפאזה השלישית הרחבה יותר. תת קבוצה שאני רוצה לציין היא הקבוצה של הנשאיות, נשאיות מסוג BRCA1 ו-BRCA2, כ-10-15% מכלל המטופלות מסרטן השד הם מקרים תורשתיים, חלק מהם הם נשאיות של BRCA1 ו-2, ולמזלנו לקבוצה הספציפית הזאת, יש תרופה ביולוגית שאנחנו יכולים להציע, לתרופה הזאת קוראים מעקבי פארפ, הפארפ הוא חלבון שמצוי בתוך התאים, ומסייע בתיקון של נזקי DNA, ובנשאיות עם מחלה גרורתית מסוג טריפל נגטיב, אנחנו יכולים לשלב את הטיפול הזה, בקו הראשון, יש שני מחקרים שבדקו את זה, לאחד קוראים אולימפיאד ולשני קוראים אימברקה, ושני המחקרים האלה הראו שיפור בזמן עד להתקדמות מחלה של בערך 3 חודשים. הטיפול הזה הוא טיפול בכדורים, הוא לא מצריך הגעה לאשפוז יום האונקולוגי, ואנחנו מנסים ומשתדלים לשלב גם אותו בסל הבריאות. ממש חמה התנור, מחקר חדש שבדק את המשלב של תרופות מסוג PARP inhibitors יחד עם אימונותרפיה, הוא מחקר המדיולה, ואנחנו ראינו ששילוב של אימונותרפיה יחד עם PARP inhibitors בתת אוכלוסייה של הנשאיות הוא יעיל, ואני חושבת שזה שילוב מבטיח שיבדק בהמשך גם בפאזות מוקדמות יותר, מאוחרות יותר. ממש בכמה מילים על בדיקות גנומיות בסרטן שד גרורתי, בוודאי המטופלות שלנו שמעו על בדיקות שנקראות Foundation, Cancer Hope, בדיקות מסוג Oncotype, Oncotest, אז בעצם מה שאנחנו יכולים לעשות היום, אנחנו לוקחים את הרקמה מהביופסיה או מהניתוח, או שאנחנו יכולים לעשות בדיקת דם, ואנחנו בודקים שברי DNA בדם, או את ה-DNA של הגידול, ושולחים ריצוף גנומי של אותו גידול, ואז למעשה אנחנו יכולים לעשות רפואה מותאמת אישית,
אנחנו במקרים מסוימים יכולים למצוא מוטציות שניתן לתת להם טיפולים חכמים לאותה מוטציה ספציפית בגידול, להתאים את הטיפול, כמו לדוגמה מה שסיפרתי לכם, בגן של ה-PIK3CA יש לנו את התרופה של אלפליסיב, את התרופאות של המעקבי פארפ של ה-BRCA1 ו-2, ב-2% מכלל המטופלות יש גידולים מסוג MSI-High, Microsatellite Instability, שהם גידולים שמתאימים לטיפול באימונותרפיה, מוטציות ב-HER2 שאנחנו יכולים לתת מעקבי טירוזין קינז ל-HER2, ובעצם אנחנו היום ברוב המטופלות מנסים לשלב גם את הבדיקות הגנומיות, ואנחנו מאוד מקווים שהבדיקות הגנומיות ייכנסו גם לסל הקרוב. אז לסיכום, הטיפול בחולות עם סרטן שד גרורתי נקבע לפי המשולש הטיפולי המטופלת במרכז. הרבה פעמים אנחנו צריכים לחשוב על איכות החיים של המטופלת, על תופעות הלוואי של הטיפול, ואנחנו מנסים לעשות כמה שיותר רפואה מותאמת עבור כל אחת מהמטופלות. המטרה היא להפוך את המחלה למחלה כרונית שאפשר לקיים איתה אורך חיים בריא ותקין יחד עם המחלה. כאשר בכל התקדמות של המחלה יש הערכה מחודשת של מצב המטופלת ושקילת אופציות טיפוליות, כולל גיוס למחקרים קליניים, בית חולים איכילוב ובית חולים גדול, יש לנו הרבה מחקרים קליניים, ואנחנו כל מטופלת בכל צומת החלטה מנסים לשלב גם מחקר קליני. אני רוצה להודות לכם על ההקשבה, ואני אעביר את הבמה לטל פורט. בואי טל. לי קוראים טל פורט, אני פסיכולוגית רפואית. פסיכולוגית רפואית מתמחה, איתי נמצאת גלית ארגוב, היא פסיכולוגית קלינית מומחית מדריכה. שתינו עובדות ביחידת סרטן השד במערך הפסיכו-אונקולוגי של איכילוב. גלית היא מנהלת היחידה. המערך הפסיכו-אונקולוגי הוקם במיוחד כדי לתת מענה פסיכולוגי למתמודדים עם מחלת הסרטן ובני משפחותיהם. מתוך ההבחנה שההתמודדות עם המחלה כרוכה באתגרים רגשיים רבים ומורכבים. אוקיי, ב-15 הדקות הקרובות, בתקווה שלא יהיו תקלות, אני אדבר איתכן על האתגרים הרגשיים הכרוכים בהתמודדות עם סרטן שד גרורתי, מה יכול לעזור, מתי כדאי לפנות לעזרה נפשית, כיצד טיפול פסיכולוגי יכול לעזור, כיצד ניתן לפנות לקבלת תמיכה רגשית, וכמובן אפשר לשאול שאלות בצ'אט, ובסוף ההרצאה אני אשתדל לענות עליהן אם יהיה זמן. אז נתחיל בכך שההתמודדות הרגשית עם מחלה גרורתית היא ללא ספק מאוד מורכבת. זה מתחיל עם ההבחנה שיוצרת חוויית שבר כמו רם ביום בהיר, זה לא משהו שאפשר להתכונן אליו. ומאותו רגע מתחילים חיים בצל של אי ודאות מתמשכת. אנחנו לא רגילים לחיות במצב שאנחנו לא יכולים לנבא מה יהיה, וזה יוצר חוויה של רכבת הרים רגשית. לצד זה גם מתקיימות חוויות של אובדן. אנחנו נוטים לחשוב על אובדן בתור משהו שקורה כשאנחנו מאבדים אדם אהוב, אבל אובדן זה משהו שקורה גם כשאנחנו מאבדים חלקים בעצמנו. דיברנו על חוויית האובדן, שהמחלה מביאה למספר אובדנים אפשריים, למשל כושר עבודה, מראה חיצוני, תחושת אנשיות. יכול להיות גם אובדן לא רק על מה שהיה, אלא גם על מה שיהיה, תוכניות שמשתנות. וכל האובדנים האלה יכולים להביא למצב שיש ערעור בתחושת הזהות העצמית. הרבה מטופלות אומרות לי, לפני המחלה הייתי פלטנית, תקתקנית, טיפלתי בכולם, דאגתי לכולם. ועכשיו מי אני? יש איזושהי תחושה של פער שקשה לגשר עליה, אולי גם שמעלה שאלות על משמעות החיים. ובנוסף לכל זה כמובן מתווספת ניהול המחלה. שזה לתמרן בין בדיקות, ביקורי רופא, טיפולים, כל ההתעסקות הבירוקרטית הזאת היא יכולה להיות מאוד מתישה והיא כמו משרה מלאה לכשעצמה. אז כל הדברים האלה דורשים הסתגלות שדורשת הרבה משאבים, ואפילו לא ציינתי את מגפת הקורונה שמסבכת את הכל ללא ספק. אז מה שאני מנסה להגיד מכל זה, שבמצב כל כך מורכב ועמוס אתגרים, זה בלתי נמנע לחוות מגוון רחב של רגשות, וזה כולל פחד, דאגה, כעס ועצבנות, חוסר אונים, עצב.
עשויים גם להיות קשיים קוגניטיביים בעקבות העומס הרגשי, כמו בלבול, קשיים בזיכרון, קושי להתרכז, וכמובן, כמובן שתהיה תגובת סטרס. סטרס נתפס כמשהו שלילי עכשיו, אבל זו בעצם תגובה גופנית אוטומטית וטבעית שמטרתה להגן עלינו מפני סכנות, אז בוודאי שהיא גם תתרחש. חשוב לי להבהיר שכל אלו הן תגובות נורמליות למצבים לא נורמליים. זה רק טבעי ואנושי. כמובן שגם ההתמודדות היא ייחודית. אין דרך אחת נכונה להתמודד. זה גם קשור למטענים שהם מביאים מהעבר. אם למשל יש טראומות, זה עשוי להשפיע לרגע ההתמודדות כיום. וגם האנשים שיקרים לנו עשויים להתמודד בצורה אולי דומה, אבל גם מאוד שונה. יכולה גם להופיע הכחשה, שזה גם חלק טבעי שנועד לתת לנו זמן להקל את גודל האירוע. אז מה כן יכול לעזור בכל זאת? ואת זה אני רוצה להדגיש. קבלה וחמלה עצמית. שזה לא אומר ויתור, קניעה או רחמים עצמיים, בניגוד למה שאנשים חושבים. זה כן בסך הכל אומר להיות סובלניות וטובות לב כלפי עצמו כשקשה לנו. לכולנו יש נטייה להיות שיפוטיים דווקא כשקשה. אני שומעת את זה הרבה ממטופלות שאומרות לי, אני חייבת להיות חזקה, אני לא יודעת מה קורה לי, זה לא בסדר. כנראה ככה חינכו אותנו להיות מושלמות, זה חלק מהתרבות, אבל בלתי אפשרי לעמוד בסטנדרטים כל כך גבוהים. והתוצאה של השיפוטיות הזאת היא רק יותר סבל, כי לא רק שקשה לי, אלא גם שאני מלכה את עצמי על זה שקשה לי. ואז יוצר מין כדור שלג, שככל שאני יותר שיפוטית אני יותר סובלת, וככל שאני יותר סובלת אני יותר שיפוטית. ומה שקורה בעצם כשיש לנו חמלה עצמית, זה משחרר אותנו ממעגל הקסמים הזה. יש הרבה מחקרים, ציטטתי אותם גם פה, שמראים שחמלה עצמית מפחיתה מצוקה רגשית, ומגבירה את היכולת שלנו להתמודד עם המחלה. אז אולי באמת עכשיו עולה השאלה, איך אני יכולה לתרגל חמלה עצמית, מה זה בכלל אומר? אז בשלב הראשון זה להפנות תשומת לב לעצמי, להסיט את הקשב מכל התסריטים שהמוח מייצר לגבי מה צריך להיות, ולהתמקד במה שקורה לי עכשיו, רגע לשאול את עצמי, מה עובר עליי? ואז בשלב הבא, להכיר בקושי. אפילו עוזר לפעמים לשים יד על הלב ולהגיד, קשה לי עכשיו, וזה אנושי, וזה כבר יכול להביא להקלה. ואז כשאנחנו לא עסוקות בלהילחם בעצמנו, מתפנה לנו מקום בלב לשאול את עצמי, איך אני יכולה לעשות לעצמי טוב? איך אני יכולה לפעול בכיוון החשוב לי? ואז להתחיל בצעדים מאוד מאוד קטנים בכיוון הזה. זה לא צריך להיות מושלמות, כמו שאמרתי. זה לא צריכה להיות מטרה מפוארת, כמו ללכת לקמפינג. זה יכול להיות ברמה של לשתות את התה שאני אוהבת, לשים מוזיקה נעימה. ליצור מנקודות אור קטנות, רגעים קטנים של חסד. לפעמים גם נשים חושבות שחמלה עצמית זה משהו אנוכי, אבל זה בהחלט לא. אפילו כשעולים על טיסות לחול, אז יש בהודעת הביטחון שלפני כן אומרים, תשימי על עצמך את מסכת החמצן לפני שאת שמה אותה על הילדים שלך. וזה בדיוק מאותו רעיון. כשאנחנו מטפלים בעצמנו, גם מתפנים לנו משאבים לטפל באנשים שיקרים לנו. והנה עוד כמה רעיונות פרקטיים ומוכחים מחקרית שיכולים לעזור. התחלתי בלהגיד שקבלת תמיכה חברתית, רגשית ומעשית, קבלת מידע מהצוות הרפואי, לחשוב גם מה אני רוצה או לא רוצה לדעת על המחלה שלי, חיבור למשהו גדול יותר, בין אם זה רוחניות או דת, או בין אם ערכים אישיים, אפילו תחביבים, וטכניקות הרגעה והפחדת לחץ, מוכחות מחקרית, מדיטציית מיינדפולנס, תרגילי נשימות והרפאיה, דמיון מודרך, ביו-פידבק, ושמירה על סדר יום וטיפוח עד כמה שניתן, אפילו ברמה של לקום בבוקר לצחצח שיניים ולשים בגדים יפים, ולבסוף פעילות גופנית ותזונה בריאה, בהתאם להוראות הרופא כמובן, זה לא משפיע רק על הגוף, זה בהחלט משפיע גם על הנפש. אז מתי כדאי לפנות לעזרה רגשית? כשקיימים תסמינים רגשיים אשר גורמים לסבל ופוגעים בתפקוד. לדוגמה, חרדה, מחשבות תורדניות ועוררות גופנית, כמו דופק מואץ, כאבי בטן, מתח שרירים, ומצב רוח ירוד עד כדי דיכאון שמתבטא בחוסר יכולת ליהנות משום דבר. כמו שאמרתי במצגת, הדברים האלה הם טבעיים, הם קורים לפעמים,
אבל חשוב במיוחד להשיג את העזרה הנפשית אם הם מתמשכים ולא מרפים, ואין גם וגם, יש רק את המצב הזה של הקושי, או לחלופין שהם מאוד חריפים וגורמים למשבר. אני אציין שבמצב של אובדנות זה מצב חירום, ויש לפנות מיידית למיון בית החולים, לא לחכות. ובסוף אני גם אציין את בני המשפחה, ובפרט את המטפלים העיקריים בחולה, שעשויים לחוות שחיקה. יש מחקרים שמראים שגם להם חשוב לקבל טיפול נפשי, אם הם חווים את התסמינים האלה. אוקיי, ואיך טיפול פסיכולוגי באופן ספציפי יכול לעזור? אז קודם כל, הטיפול הוא מקום בטוח. אפשר לשתף בו דאגות, רגשות, מחשבות, כל מה שעולה. לא תמיד נוח לשתף את הדברים האלו עם האנשים שיקרים לנו. אבל בטיפול אפשר לשתף הכל. גם אפשר לעבוד על קשיים בין אישיים שמתעוררים בצל המחלה. הרבה פעמים בעקבות המחלה קשרים, האופי של הקשרים משתנה, מה שעשוי לגרום למשברים זוגיים, התרחקות של חברים, וגם להציב שאלות כמו איך לספר, אם בכלל, לילדים, למשפחה, לחברים. כל הדברים האלה אפשר לחשוב ולפתור אותם בטיפול, ובנוסף גם כל מה שדיברתי כמובן במצגת, התמודדות עם ניהול המחלה, תופעות הלוואי, הסטרס, מציאת תחושת משמעות, זהות עצמית, ערך עצמי, זה בהחלט משהו שאפשר לעבוד עליו. אז כיצד ניתן לפנות אלינו? כל אחד מהצוות הרפואי יודע להפנות אלינו, אז אתם יכולים לבקש, החל מדין האחות המתאמת והאחיות והאונקולוגיות, מזכירות, עובדות סוציאליות, ובנוסף יש פה את המספר של גלית ארגוב, שהיא מנהלת יחידת סרטן השד בפסיכואונקולוגיה, אני גם אעביר לכם את המספר אחר כך. ולתמיכה נוספת יש גם את האגודה למלחמה בסרטן שעושה עבודה באמת נהדרת, יש להם דברים כמו פרויקט יד להחלמה, שזה מתנדבות מקצועיות שעברו בעצמן סרטן שד או עוברות סרטן שד, ונפגשות אחת על אחת עם מתמודדות ומלוות אותן בתהליך. בנוסף, יש להם מרכזים בפריסה ארצית שמציעים קבוצות תמיכה, הדרכות הורים, סדנאות מגוונות, הרצאות ומפגשים. הנה למשל כמה דוגמאות של הדברים האלה, החל מייעוץ מיני וכלה בקבוצות של נשים. אז פשוט באמת לסיכום, אל תישארו עם זה לבד, אנחנו פה בשבילכן. אם אתן מרגישות צורך, אל תהססו לפנות. אחראית אשפוז יום אונקולוגי. אני אספר על התופעות לוואי שבאשפוז יום אנחנו נתקלים. רק אני צריכה לראות שאני משתלטת פה רגע. אוקיי, אז זה הצוות שלנו, אנחנו 22 אחיות, מנהל המחלקה דוקטור שפיגל, מתמחים, כוחות עזר, מזכירות, עובדות סוציאליות, יועצת מינית, דיאטניות, מתנדבים ופיזיותרפיסטים. אז זה בעצם השקף הכי חשוב, ותבינו בהמשך. ככה בעצם נראה אשפוז יום, לכל תחום יש חדר, כאשר יש לנו גם חדר מחקר, ובאדום אתם רואים את החדר מיון שלנו. זה שלושה חדרים. חדר 14 זה חדר למטופלות שד. אנחנו ממש מנסים שכל המטופלות יהיו מטופלות בחדר הזה. כשאתי אליה והיא מנהלת את החדר הזה, ולאחרונה גם הצטרפה סווטה למי שכבר הכיר, והן מתמחות בתחום השד. אז במי אנחנו מטפלות בחדר 14? אז למי שיש מחלה מקומית, למי שיש מחלה גורתית, וכמו ששירה אמרה, לכל המטופלות שיש להם סרטן שד עם הורמונים חיוביים, הרטו, או טריפל נגטיב, כלומר אין להם רצפטורים, אף אחד מהדברים. אנחנו נותנים עכשיו טיפול, נותנים בחדר הזה טיפול כימותרפי, טיפול משולב עם כימו ואימונו, שאנחנו נדבר בהמשך, וגם שילוב עם טיפול ביולוגי. אני לא אדבר היום על הטיפול ההורמוני ולא על הטיפול הביולוגי הפומי, מהסיבה שהמטופלות האלה מנוהלות יותר על ידי האחות המתאמת שיושבת במרפאה,
אצלנו המטופלות האלה מגיעות למיון או למעקב, כשהן עושות בדיקות דם, ואז אנחנו מאשרות להן כן או לא לקבל את הטיפול. אבל בעיקרון אנחנו יותר נותנים את הטיפולים שהם IV, דרך הווריד. אז לגבי התופעות לוואי, יש הרבה פרוטוקולים למחלה גרורתית, ושיקולים אלו ואחרים לתת אותם, וזה כמובן נעשה על ידי האונקולוג במרפאה. אני אתן ככה דוגמאות נקודתיות, ונתחיל עם אדריאמיצין, זה החומר שרוב מטופלות שד שמקבלות כימותרפיה מקבלות. אז זה חומר אדום, נותנים אותו בפוש, כאילו בצורה מאוד מאוד מהירה, ויש דבר ראשון, האחות כמובן תגיד לא להזיז את היד. זה חומר שאנחנו לא רוצים שהוא יצא מהבריד, ואנחנו בודקות גם החזר דם, ואנחנו גם מדריכות כמובן על השתן האדום, שיכול להיות 24, אפילו 48 שעות אחרי הטיפול. כשאנחנו מדריכות תמיד תרם טיפול, כל הטיפולים, עוד פעם, כל הטיפולים שאני אספר, אז יש מכנה משותף לכולם. אז אני אגיד רק את הדברים הספציפיים לאותו טיפול. אז אנטי-אמטיקה, נגד בחילות, המטופלות מקבלות הדרכה גם במרפאה על ידי אחות מתאמת וגם אצלנו. עם זאת, אנחנו תמיד לא נצליח בגורף לתת מענה מקסימלי לכולם, אז חשוב מאוד שאתם תגידו לאחות שבאמת הטיפול נגד בחילות לא הספיק, וכמובן שיש עוד תרופות לתת. עכשיו, באסקו האחרון, באמת יצא שאנחנו צריכים יותר להשתמש בטיפול, אמנם היא פסיכיאטרית בשם זיפרקסה, אבל יש לה יעילות מאוד גבוהה לטיפול נגד בחילות. וכמובן, תשתפו את האחות והיא תיתן לכם איזה מרשם, ואפילו לנסות את זה תוך כדי טיפול. למי שמקבל את אדריאמיצין, לרוב אלה שהם פרמנפאוזליות, ייכנסו לאיזושהי מנפאוזה עם כל התופעות לוואי, ואז אנחנו מפנות אותה ליועצת מידית שלנו, שרון פלג נשר, שנותנת בעיקרון מענה לכל המטופלים שמבקשים ושנגשים לאחות ואומרים שיש להם צורך, ואנחנו במיוחד ממליצות לכל אלה שעוברות במיוחד לשלב המנופאוזלי, כשהם בעצם פרמנופאוזליות. תופעות לוואי שהם גם כן הם לכל הטיפולים הכימותרפיים, זה הסטומטיטיס, זה הפצעים בפה שהם מאוד מאוד כואבים, זה מאוד לא נעים, וזה לא מאפשר לאכול, זה עושה בחילות, אז חשוב מאוד לשתף את האחות. כרגע שני המוצרים הכי יעילים שאני רואה, שיש לי פידבק מהמטופלות, זה הקפוזול, שאנחנו מעבירים את זה לחברה, ותוך 24 שעות הם יוצרים קשר עם המטופלת ומבינה את ה... מוצר, או מוצרים של אלטמן שניתן לקנות בבית מרקחת. יש יעילות טובה מאוד, ואם יש כאבים, אנחנו באשפוז יום נותנים איזו שטיפה, ככה שפחות מונעת את הכאבים, עד שרוכשים את הטיפול, אחד מאלה שהצגתי. לגבי נשירת שיער, עם האדריאמיצין אין מנוס, תהיה נשירת שיער, שתתחיל שבועיים אחרי הטיפול, אנחנו כמובן מדריכים לפני זה מה כדאי לעשות, כל אחד מה שמתאים לה, וכמו שטל אמרה קודם, נשירת שיער זה באמת משהו שצריך תמיכה נפשית, ואנחנו נפנה לפסיכולוגית או לבוא סוציאלית למי שצריך כדי שתעזור לכם מהבחינה הזאת. פתיג זה עוד תופעת לוואי, זה בעצם תשישות שאנחנו רואים הרבה בטיפולים כימותרפיים, וכמו שאמרתי בשקף הראשון, יש לנו גם פיזיותרפיסטים, והמענה היחידי לפתיק בעצם זה פעילות גופנית, או פעילות. לא להישאר במיטה ולא לעשות שום דבר, ההפך, כמה שיותר פעילויות זה בעצם התרופה שלנו לפתיק. ואנחנו מפנים לפיזיותרפיסטים שידריכו אתכם לעשות את זה. ברמה היומית באשפוז יום, מדי יום בפיזיותרפיסט, לחצי שעה, ללמד תרגילים שמטופלים יכולים לעשות בבית. ואני מקווה שמי שמטופל שלנו פה באמת התנסה בזה. ויש גם שינויי פיגמנטציה בעור, שגם זה אין מנוס, זה לרוב זה קיים, ופשוט בסוף הטיפולים זה עובר.
או טיפול מאוד נפוץ, זה טקסול, שכמו שאתם מכירים, בעשר דקות הראשונות אנחנו מטפטפות את זה לאט, כי זה בעצם, בעשר דקות האלה, יש סיכוי לתגובה. מה זה תגובה? זה יכול לבוא לידי ביטוי בקושי בנשימה, באודם בפנים, בנוחות או עליית לחץ דם, או אפילו ירידת לחץ דם, ואז אנחנו ישר נותנים לזה מענה. החיות מאוד מאוד מתורגלות למצבים האלה, אתם תראו שאתם ככה קצת בלחץ מהתגובה שאתם מרגישים באותו רגע מהטיפול, והחיות קצת בקוליות ככה מביאים את התרופות שצריך, זה בגלל שזה משהו מאוד נפוץ, והמענה פשוט לתת משהו אנטי-היסטמיני מסוים, ותוך 5 דקות עד 15 דקות בעצם יש כבר הקלה בסימפטומים. אחרי 10 דקות הסיכוי לתגובה מאוד נמוך, ואנחנו ממשיכים בטיפול של טקסול למשך שעה. התופעות לוואי הכי נפוצות בטקסול זה הכאבים מפרקים והשרירים, ומי שסובל מזה, סובל מזה מאוד, ויש כל פעם תגובה של המטופלות שהן אומרות, שאנחנו מציעים, תיקחו אקמול או פטלגין, מה שעוזר לכם, ואומרות, מה פתאום, עם כל מה שאני מקבלת, אני לא אקח לא אקמול ולא פטלגין, זה מעמיס על הכבד, או כל אחד ומה שהיא חושבת, אז זה תופעת לוואי שמאוד קל להתגבר עליה על ידי אקמול ואופטלגין, וכן חשוב לקחת, חבל לסבול, ואם זה לא עוזר, אתם אומרים לאחות, אנחנו עוברים לשלבים הבאים שיכולים לעזור למקרים האלה. נורופתיה, הרבה חווים את זה, מה שחשוב בנורופתיה זה תמיד להתקן את האחות, לגבי ההחמרה או אי החמרה, או אם זה בא והולך, האם זה מפריע לתפקוד היומי, כי לפי זה, בשיתוף עם האונקולוג, אנחנו מחליטים אם להמשיך את הטיפול, להוריד מינון, יש מה לעשות, וברגע של חס וחלילה לא מתייחסים לזה, זה יכול להיות בלתי הפיך. אז מאוד מאוד חשוב לידע את האחות במצב של הנורופתיה. הנורופתיה בעצם, למי שלא יודע, זה בעצם זה תחושה של נימול, או חוסר תחושה בכפות ידיים או רגליים, שלפעמים בכפות רגליים זה עושה איזושהי תחושה של ללכת על ביצים. טקסול גם כן עושה נשירת שיער, יש, נכנס עוד פעם לאופנה להשתמש בכובע קרח, לנו יש כובע קרח באשפוז יום, זה בעצם עוזר למנוע את הנשירת שיער עד 50%, אז מי שזה עוזר לה, ובאמת יש לה רק 50% נשירה, זה עדיין לא נראה כל כך טוב, יש כאלה שכבר מעדיפים לגלח את השיער, ויש מקרים, והיו לנו מקרים שזה באמת עזר, וזה ממש עשה דילול קל, והמטופלת לא הייתה צריכה, כאילו יכלה להמשיך לשמור על השיער שלה. אז תמיד אפשר לבקש למי שמקבל טקסול. עוד פעם, מי שמקבל את החומר האדום, בשבילה זה לא יהיה יעיל. השחרת ציפורניים זה גם כן תופעת לוואי שאנחנו רואים הרבה, למי שיש את זה, אין מה לעשות. אנחנו מדי פעם מזמינים ייעוץ אור, כדי להקל על הכאב, אבל בסופו של דבר ההשחרה, ואחרי זה נפלט הציפור, למי שיש לה את זה, אז אין כל כך איך למנוע. יש לי מטופלת פעם שאמרה שהיא טבלה את הציפורניים בדלי גדול עם כוסית של, עם פקק של אקונומיקה, וזה ממש שיפר לה. מלבד זה לא שמעתי או לא ראיתי מישהו שהצליחה למנוע את זה. בעיקרון השחרת ציפורניים אחרי שהטיפול מסתיים וכל התופעות הלוואי שאני סיפרתי עליהן אחרי הטיפול הכל חוזר לעצמו והציפורניים גם חוזרות לעצמם. אני כבר רואה ששואלים אותי שאלות תוך כדי. אוקיי, ועכשיו לגבי מטופלות שיש להם HER2-positive, כמו ששירה סיפרה, זה קבוצה שיכולה לקבל את אותם טיפולים ביולוגיים של הרצפטין ופרג'טה, עם או בלי כימותרפיה. אז קודם כל אנחנו מבקשים לעשות אקו לב כל 3 חודשים, אנחנו מאוד מקפידים על זה, ואנחנו בודקים את ה-ejection fraction, את התוצאה, ולפי זה אנחנו מחליטים אם אנחנו ממשיכים את הטיפול, או עושים איזושהי הפסקה. ביום ראשון, למי שעדיין לא קיבלה הרצפטין פרג'טה, שתדע שהיום ראשון הוא מאוד מאוד ארוך, בגלל שאנחנו נותנים מינון כפול של החומרים, ואנחנו נותנים את זה במתן ארוך, של שעה עד שעה וחצי, לרוב שעה וחצי, של כל אחד מהטיפולים.
אז צריך להיות סבלנים. רגע. עוד פעם, אם סיפרתי מקודם על הטקסול, על איזושהי תגובה, אז גם ברצפטים אנחנו רואים את זה, במיוחד בטיפול הראשון. אז אנחנו נותנים מיד את החומר האנטיסטמיני, ולרוב אנחנו לא מצפים שתהיה עוד פעם תגובה, ולכן אנחנו לא נותנים מניעתי את האנטיסטמיני הזה. אז אנחנו מצפים שזה יכול לקרות בטיפול הראשון, אבל בהמשך שזה לא יקרה. חס וחלילה זה קורה, אז אנחנו כבר, אנחנו ניתן מניעתי כל פעם למטופלת את אותן תרופות שימנעו את התגובה. עוד פעם שזה אודם, קושי בנשימה, צמרמורות. לגבי הפרג'טה במיוחד, אנחנו רואים הרבה מקרים של שלשולים. נשים שמדווחות על מעל 5 שלשולים ביום, אז אנחנו מדריכות אותם כמובן על אימודיום, אנחנו לוקחות תרביות כדי שחס וחלילה לא נראה שיתלבש איזשהו חיידק על זה, ועוד פעם נשקול מתן לפי החומרה. שוב, אני חוזרת על זה, מאוד חשוב כל פעם לשתף את האחות על מספר השלשולים ביום. ואז לעתים גם אחות תיעץ על לבוא להשלמה של נוזלים או מלחים בהמשך. פריחה באור זה גם כן משהו שאנחנו רואים הרבה עם פרג'טה, אנחנו ישר מזמינים ייעוץ אור, ואז בהתייעצות איתו אנחנו מחליטים אם להמשיך או לא. בהמשך לעוד טיפולים להרטו, יש לנו את ה-TDM1, שהאיור הזה זה רק כדי להראות לכם שזה בעצם כימותרפיה וביולוגיה באותו טיפול, וגם האיור הזה מסביר שבעצם הטיפול נכנס ישירות לתא, ולכן אנחנו רואים פחות תופעות לוואי, וכאילו יותר ספציפי לתא. אז הנה, אז הטיפול הוא באמת שילוב של כימו וביולוגי, הוא גם מחייב וכולל, כמו שדיברתי על פרג'טה ורצפטין, דרך אגב גם אדריאמיצין, החומר האדום. התופעות לוואי הן קלות יחסית, יחסית למה שאני גם סיפרתי קודם, אז שלשולים ויובש בפה, סטומטיטיס, עוד פעם אני חוזרת על הקפוזול ועל החומרים של אלטמן, פדיק, עוד פעם, זה הפיזיותרפיסט שיכול לעזור, מדי פעם אנחנו נראה חומים קלים, כאבים, עצמות ושרירים, כמו שסיפרתי על הטקסול, אנחנו ממליצים מאוד על אופטלגין או אקמול, כל דבר שעוזר, כל דבר שאת רגילה לקחת לנגד כאבים, פריחה יכולה להיות, ותפקודי כבד זה משהו שאנחנו עושים בדיקות דם, אנחנו עושים איזשהו מעקב, ולפי התוצאות אנחנו מחליטים על המינום. נשירת שיער אנחנו רואים הרבה פחות, אם בכלל. אז זהו, זה ה-Enhertu, זה הטיפול החדש שגם שירה התחילה לדבר עליו, ובעצם כרגע יש לנו מטופלת אחת שמקבלת את זה, אז להגיד מהשטח על התופעות לוואי אני לא יכולה, במיוחד שקיבל רק טיפול אחד, אבל בספרות, במחקרים מראים שיש נשירת שיער, יש את המחלה הריאתית, בחילות, קלות תשישות כמו שכל כימותרפיה עושה וחוסר תיאבון. הצירות בשלשול לסירוגים זה יכול להיות זה או זה לפי מה שהם כתבו. אז אין לנו הרבה ניסיון, אנחנו באמת מאמינים שזה ייכנס לסל ובהצלחה לכל מי שמתחיל את הטיפול הזה. עכשיו אנחנו מגיעים לקבוצה שהם רצפטורים שליליים, שזה נקרא טריפל נגטיב. אז באמת, עד עכשיו, לכל טריפל נגטיב, היה לנו, היינו נותנים את הכימותרפיה, וזה המענה היחידי, קו אחד או שניים, זה המענה היחידי שהיה לנו, ובאמת זו בשורה משמחת, הכניסה של האימונותרפיה, כמו ששירה סיפרה, וזה בשילוב עם כימותרפיה, והכימותרפיה שאיתה נעשה מחקר, זה בעצם האברקסן, שזה טיפול, גם לא קשה במיוחד, אין לו, יש, כל התופעות לוואי הן בעצם קלות, אין, אנחנו לא הפסקנו טיפולים, הורדנו מינונים כמעט ולא, בגלל שלשולים או טיפה, יש כן נורופתיה במצטבר, אבל אנחנו רואים את זה פחות מבטקסול. אז אני אתמקד יותר באימונותרפיה, כי זה באמת חדש בסרטן השד,
אז מה עושה האימונותרפיה? האימונותרפיה בעצם גורמת לאיזושהי דלקתיות בכל האיברים שאתם רואים פה. אז נגיד, בכבד זה יכול לעשות איזושהי הפטיטיס, ואת זה אנחנו רואים בבדיקות דם. אנחנו יכולים להיות נפריטיס, ואת זה אנחנו גם רואים בבדיקות דם, שאנחנו לוקחים לכם טרם טיפול. בגלל זה כל פעם אנחנו מבקשים שתבואו עם בדיקות דם, או של לעשות אצלנו, ואז המתנה טיפה ארוכה, כי זה באמת הרבה בדיקות דם, שלעיתים במעבדה זה לוקח קצת יותר זמן. ויש את הבלוטת התתריס שאנחנו עושים מעקב, וכל אחד שיש איזושהי חריגה, אנחנו כבר מפנים אותו לייעוץ אנדוקריני. אז בעיקרון מה שחשוב זה, וכשהאחות בעצם מקבלת אתכם, יש לנו, עשינו לעצמי לו כזה צ'קליסט קטן, שבאמת אפילו שנתשאל על מנת שאתם תדעו להגיד לנו אם היה לכם גם בעיה בעיניים, ויטיס, כל מיני דברים כאלה שלא תמיד חושבים שזה קשור לטיפול. בגלל זה מאוד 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 חשוב כל תופעת לוואי, גם אם נראית לכם קשורה או גם לא, שיעול, שלשולים, כל דבר להגיד לאחות כדי שאנחנו נוכל להתייחס לזה ובהחלטה אם לתת את הטיפול או לא. וזהו, והגענו לעוד טיפול, שגם יש רק מטופלת אחת, זו אותה מטופלת של שירה, והניסיון שלנו, אני יכולה להגיד לכם שהיא קיבלה 3 טיפולים, והיא לא דיווחה אולי קצת על פתיג, אבל מעבר לכך היא לא דיווחה על תופעות לוואי, זה נראה כרגע, זה גם לטריפל נגטיב למי ששואל עכשיו, אז כרגע מה שבמחקרים הראו שיש בחילות בדרגה גבוהה, ואת זה אנחנו נותנים לזה מענה מיידי כמובן, עם הקינזאו והסטרואידים, בהמשך הסטרואידים בבית. שלשולים, אנחנו מצפים גם כן שיהיו הרבה, אז כמובן צריך לידע את האחות, על מדעת שנוכל להדריך אתכם לגבי זה. וזהו, וזה אנחנו נלמד בהמשך, ובהרצאה הבאה אולי יהיה לנו יותר ניסיון לגבי הטיפולים החדשים שדיברנו עליהם. אחד הדברים, השירותים שיש לנו באשפוז יום אונקולוגי, זה בעצם המיון. אז אתם תמיד מוזמנים עד 6 בערב להגיע אלינו על כל הרגשה לא טובה, שלשולים מרובים, חומים, יש לנו 15 מיטות, יש לנו אחיות מיון, אנחנו, אם אנחנו צריכים, אנחנו כמובן שולחים להדמיות, אם זה צילומי בטן, צילום חזה, אפילו סיטי, לכל בעיה אנחנו מפנים לייעוצים, כמו אור, אפוזן גרון, למי שיש תלונות על כך, וגם אנחנו נותנים תמיכה רגשית על ידי עובד סוציאלית או פסיכולוג. אז אני חוזרת לתמונה הראשונה עם כל הצוות שיש לנו, עם עובדים סוציאליים ומערכות מיניות, נורא נורא חשוב לשתף אותנו על מנת שאנחנו נוכל לחבר לכם את כל אחד מהאנשי המקצוע האלה. ועוד דבר שגם חשוב לדעת, שבעצם למרות כל התופעות לוואי, למרות הירידה בספירה, אנחנו מאוד מודדים על אורח חיים רגיל, לא לשנות שום דבר, להמשיך לעשות את הספורט שאתם אוהבים, את ה תחביבים שאתם עושים, לחבק את הילדים, אתם לא נכנסים לבידוד בגלל הסרטן, וכן, ואתם שומרים לפי ההנחיות של הקורונה, כמו שכל האוכלוסייה שומרת. אז תודה רבה לכם, אני מקווה שעברתי על כל הנקודות. שיהיה המשך יום טוב. אז תודה רבה למאנו. תשקיטי את זה, אני חושבת. אנחנו נעבור לפאנל של שאלות ותשובות. הצטרפה אלינו פרופסור ספרה, פרופסור תמר ספרה, שהיא מנהלת יחידה לגידולי נשים כאן בבית חולים איכילוב, והצטרפה אלינו גלית ארגוב, הפסיכולוגית של יחידת השד, וטל הצטרפה אלינו ומנו, ואנחנו מאוד מאוד נשמח אם אתם תרצו לשאול שאלות, אפשר לכתוב בצ'אט
את כל מה שעל לבכם, כל מה שמעניין אתכם בכל אחד מהתחומים, ואנחנו ננסה לענות על השאלות של כולם. אז אולי בעצם לפני שמעלים את השאלות, פרופסור ספרה, את איתנו? אני אז אולי לפני שהשאלות ככה מתחילות לעלות, אז פרופסור ספרה, אם את יכולה לתת לנו בעצם את הנקודת מבט שלך על איך אמור להתנהל היום הטיפול בחולה עם סרטן שד גרורתי, דברים חשובים שכדאי למטופל לשים לב אליהם בניהול של התיק. לא שומעים אותך, תנסי לפתוח את המיקרופון. אנחנו מנהלים את התיקים פה מהמרפאה, ואנחנו הרופאים שאחראים על ניהול התיק באופן כללי, אנחנו עובדים בשיתוף פעולה מלא, גם עם הטיפול יום, גם עם האחיות במרפאה, גם עם הקרינה, גם עם הפסיכולוגיות והעובדים הסוציאליים וכל השאר. אנחנו מאוד קשובים לתופעות לוואי, כמו שדיברה על זה מנו, למרות שהרבה מתופעות הלוואי מטופלות בצורה מצוינת על ידי החיות, ויש להם במחלקה שלנו תפקיד משמעותי מאוד, עם הרבה מאוד אישורים והרבה מאוד ידע. ובסך הכל אני חושבת שבשנים האחרונות יש התקדמות עצומה בסרטן שד, עם הרבה יותר ריפוי, הרבה יותר אורח חיים, והרבה יותר אורח חיים עם איכות חיים הרבה יותר טובה. אוקיי, תודה. גלית, אני אשמח אם את תוכלי לספר לנו ככה בכמה מילים על השירות הפסיכולוגי שיש למטופלות שלנו בבית החולים, על איך השירות הזה מתבצע, איך המטופלות יכולות לפגוש אתכם, באיזו תדירות. אוקיי, אז שוב, ככה נעים מאוד, ככה אני אגיד בשני משפטים, כי טל באמת נגעה ככה במהות, ולמה אנחנו ממליצות טיפול פסיכולוגי, ולמה הרבה מאוד אנשים שבעצם לא ראו צורך ולא היו צריכים לפגוש פסיכולוג לפני המצב של הסרטן שד, בעצם פתאום עכשיו נזקקים, וזו תופעה מאוד נורמלית ומאוד רווחת, וככה, בשביל זה אנחנו כאן, כדי באמת לשתף פעולה עם כל הצוות. מבחינת הדרכי פנייה, גם אני מניחה שישלחו את המצגות, נכון? זאת אומרת, כי טל כתבה שם, יש גם, אפשר גם אלינו טלפונית למשרד, ויש מענה קולי, ואנחנו חוזרים גם דרך אשפוז גיום, דרך דין האחות מתאמת, דרך הרופאים המטפלים שמגיעים אלינו, דרך המזכירות שמעבירות אלינו פניות. הטיפול הוא מותאם אישית במגבלה של טיפול פסיכולוגי בשירות ציבורי, שלצערנו ולמורת רוחנו מוגבל, זה מספר מפגשים מוקצב, הממוצע הוא 16 מפגשים, אנחנו כן מנסות לתפור חליפה בתוך הסד המאוד צר הזה לכל מטופלת, כי לפעמים צריך יותר. אנחנו כן, הגישה בטיפול פסיכולוגי כל שבוע, אבל יש הרבה מטופלות שזה קשה להם ומורכב להם, ואנחנו מתאימות, כמו כל דבר בטיפול פסיכולוגי, מתאימות את עצמנו גם מבחינת הסטינג לצרכים של מטופלת ספציפית. זאת אומרת, אם יש מטופלות שיכולות להגיע רק פעם בשבועיים או שלושה שמקבלות טיפול, אז הטיפול הפסיכולוגי יהיה פעם בשבועיים שלושה. אבל זה ככה מאוד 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 בגדול, ועושות איזשהו חוזה עם כל אחד באופן אישי. אוקיי. שאלה שעלתה כאן בצ'אט, זה במידה ונמצא PDL1 חיובי, אז מה שחשוב לי להגיד שצביעת ה-PDL1 נמצאת בסל הבריאות עבור מטופלות עם סרטן שד מסוג טריפל נגטיב גרורתי. אנחנו באופן רוטיני, כל מטופלת שולחים את הבדיקה, היא נמצאת בסל, ובמידה וה-PDL1 נמצא חיובי, אז ניתן לתת משלב של כימותרפיה יחד עם אימונותרפיה, שגם היא נמצאת בסל באינדיקציה הזו, למטופלות שזקוקות לכך. מנו, אולי את תוכלי להרחיב קצת על מה אנחנו עושים במיון האונקולוגי,
זאת אומרת, למטופלת נניח שמגיעה אחרי טיפול כימותרפי ולא מרגישה טוב בבית ויש לה חום, מה אנחנו יכולים לעשות ואיך אנחנו עוזרים למטופלת באשפוז יום? כן, בטח. כאשר מגיעה אלינו מטופלת אחרי טיפול כימותרפי והיא מתעדת שהיה לה חום, יום לפני, יומיים או באותו יום, אנחנו ישר לוקחים לה בדיקות דם, לוקחות לה תרביות, מנקזים אם יש, משתן גם, ולפי הספירה שיוצאת אנחנו מחליטים כן לא לתת אנטיביוטיקה. בנוסף, אנחנו מטפלים בשאר הסימפטומים שלה. אם יש לה חולשה, אם יש לה בחילות, אנחנו ניתן גם לזה מענה. זה בינתיים, כן. פרופסור תמר סאק. אני לא שומעת אותך. את שומעת אותי? עכשיו אני שומעת, כן. נהדר. אז אני חושבת שדיברנו מספיק על אימונותרפיה, אולי את יכולה לספר קצת מה תופעות הלוואי והיעילות של קסלודה בסרטן לא גרורתי מסוג טריפל נגטיב, אחרי ניתוח וטיפול של כימותרפיה. בסרטן לא גרורתי? כן. היתרון הגדול של קסלודה, קודם כל זה שהוא תרופה שניתנת אוראלית, ואז אין צורך לבוא לקבל את זה בטיפול יום. עם זאת, זה מצריך איש קשר ומעקב, משום ש... חלק מתופעות הלוואי המשמעותיות של קסלודה זה שיפורים וירידה בספירות דם. זאת אומרת, צריך תמיד אחות שתעקוב ותראה שמספר השלשולים לא עובר את הגבול ושהספירות לא יורדות יותר מדי. ואנחנו, כדי להפוך את הטיפול יעיל ואפשרי, אנחנו גם מורידים קצת מנות, משנים קצת את התזמונים, אבל זו תופעה יעילה ולא מאוד קשה, שהיתרון הגדול שלה הוא שניתן בבית. יופי, תודה רבה. שאלה של מרגלית, במקרה של סרטן שד בטריפל פוזיטיב, כמה קווי טיפול קיימים כיום? מדוע סרטן מפסיק להגיב לקו מסוים? אז אני אשמח להגיד לך מרגלית שבאמת יש המון קווי טיפול לסרטן שד מסוג טריפל פוזיטיב. אנחנו בעצם מחלקים את הטיפולים לטיפולים הורמונליים וטיפולים כימותרפיים, כאשר הסיבה שהסרטן מבטא או מגיע לכדי עמידות זה כי אוכלוסייה מסוימת של תאי הסרטן שהם חכמים בעצם מפתחים עמידות לטיפול והטיפול מפסיק לעבוד ולכן אנחנו משנים את קו הטיפול. בהתחלה אנחנו נותנים טיפול הורמונלי, שזה כמו שאמרתי, טיפולים שהם בכדורים, יחד עם טיפול ביולוגי של מעקבי CDK4-6. בהמשך יש טיפולים נוספים שאנחנו יכולים להציע, כמו לנשים שמפתחות מוטציה, אנחנו יכולים להציע על פליסיב, מעקבי M-TOR, יחד עם טיפול הורמונלי וטיפולים כימותרפיים בהמשך. בואו נראה איזה עוד שאלות אנחנו יכולים להפנות. מנו, אם את יכולה לתת כמה מילים על תופעות לוואי ארוכות טווח אחרי כימותרפיה, שמתעוררות כמה חודשים לאחר כימו, כמו כאבים בעצמות למשל. תופעות לוואי אחרי כימותרפיה, אז קודם כל זה הדבר העיקרי שאנחנו אומרים זה נורופתיה, שלרוב אומרים שאם זה לא עובר אחרי שנה אז כנראה ההקלה לאחר מכן תהיה קשה, ואנחנו כמובן שולחים לדיקור, לטיפול מניעתי, זה שכחתי להגיד במצגת שלי, שאחד הדברים היעילים שנמצאו לנורופתיה זה לעשות דיקור ברפואה משלימה. לגבי כאבים בעצמות, אנחנו רואים את זה גם כן בהמשך שמטופלות מסיימות לרוב את הטקסול, ואנחנו כן רואים שיפור אחרי שנה. אחרי שנה אני לא ראיתי הרבה שעדיין סבלו, אלא אם כן התחילו כימותרפיה אחרת. כאבי עצמות בגלל מחלה גרורתית, אנחנו כמובן נותנים את הביפוספונטים, שנותנים את זה גם כאן בשפוז יום, לא דיברתי על זה, זה מתן כל 3 חודשים, רבע שעה,
צריכים לבוא עם בדיקות דם, ואנחנו ממשיכים את זה כל עוד שהן תופעות לוואי. עוד תופעות לוואי היה כתוב? בסדר? תודה רבה. גלית וגם טל, אני אשמח אם אתם תוכלו להתייחס קצת ל-well-being של המטופלות, שלא קשור לטיפולים או לכימותרפיה או לטיפולים הורמונליים או ביולוגיים, קצת על איך הן יכולות באמת להמשיך את אורך החיים שלהם לצד הטיפולים. נגיד ככה שאלה מאוד גדולה, אני אגיד בכמה מילים ככה לתת כיוון. גם באמת כל אחת, אני חושבת שהתקונו כאן, כל אחת מכירה ומרגישה את עצמה הכי טוב. ואם יש דברים שלא נראים לכם קשורים ולא נראים, אבל בכל זאת אתם שמים לב לאיזשהו שינוי. פתאום פחות, אתם שמים לב שאתם פחות רוצים לראות אנשים, או פתאום אתם לא מתרכזים בקריאה. זאת אומרת שיש משהו שככה, כנראה משפיע לאט לאט, ולנסות לראות אם יש דברים פשוטים יותר שיכולים כן לעזור לכם, טיפה לחזור למסלול שלכם, זאת אומרת, אם מישהו מאוד, לצורך העניין, אוהב סדרה מסוימת ובדרך כלל הוא לא רואה כי צריך, אז כאילו, לנסות כמה שיותר להקל על עצמנו, כדי למצוא כל מיני מקורות חלופיים להתמלא בהם, וזה בנוסף כמובן, באמת לפנות לליווי ולעזרה, כמו שטל הרחיבה ככה ודיברה, גם לא רק ליווי פסיכולוגי, באמת במעגל הקרובים והתמיכה, ובעיקר אולי הדבר הכי, זאת אומרת, לא להילחץ כל שינוי, כי אנחנו מגיבים שונה, זה מצבים שונה, לאותו מצב כל אחד מאיתנו יגיב שונה, ויש מי שלא יוכל להיות לבד וירצה כל מיני אנשים, ויש מי שמאוד אוהב אנשים ופתאום הוא לא רוצה לראות אף אחד, וזה בסדר, כל תגובה היא באמת מאוד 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 נורמלית, ותפנו אלינו, וביחד ננסה להבין, וכמה שיותר מהר לעזור ככה, לחזור למסלול שלכם, בעזרתנו. טל, את רוצה להוסיף? אנחנו לא שומעים אותך, יקירה. הנה. לא שומעים? שומעים עכשיו. שאלות בקשר לקשר הגוף נפש, וכמובן יש קשר, אבל הוא מאוד מורכב, וכמו שאמרתי, האי ודאות פה היא העניין המרכזי, וללמוד להתמודד איתה, לפעמים כשאין פתרונות חד משמעיים, זה בעיניי חלק מאוד גדול מההתמודדות, אז אני לא יכולה להגיד, תעשו ככה ואז הכל יהיה בסדר, יש באמת אי ודאות שצריך להתמודד איתה. פרופסור תמר ספרה, תוכלי להתייחס לנושא של בדיקת מוטציות ושל בדיקות חדשניות, מתי את ממליצה לעשות את הבדיקה, איזו בדיקה את ממליצה לעשות, ומה אנחנו יכולים למצוא בבדיקות האלה? נתחיל בבדיקות למוטציה ב-BRCA, שזו מוטציה נפוצה מאוד ביהודיות, אחת לכל 40 יהודיות אשכנזיות, אחת לכל 40 אשכנזים, גברים ונשים, נשאים של המוטציה, ואחד לכל 80 בערך, לא אשכנזים, יהודים לא אשכנזים, נשאים של המוטציה, ויש לזה הרבה השלכות, גם בעניין של המשפחה, של קסר, סקר של כל המשפחה, כדי לראות מי עלולה לחלות במחלה בעתיד, או מי עלול לחלות במחלה, ועד לטיפולים שיש לנו היום, גם בסרטן שד, וגם בסרטן שחלה, פרוסטטה ולבלב, שמתייחסים למוטציה ולבעיה שהמוטציה יוצרת, ויודעים לתת להם טיפולים מכוונים שהם מאוד יעילים בחלק מן המקרים, ופחות רעילים מכימותרפיה. אז נתחיל ב-BRCA שחשוב מאוד היום לכל האוכלוסייה להיבדק, ובמיוחד לנשים שיש להם סרטנים נשיים, סרטן שד ושחלה. אנחנו בתקופה שבה יש נטייה לעשות בדיקות מולקולריות, עם כל מיני שמות. אז אם נתחיל בחלק של בדיקות גנטיות שכבר עברו ולידציה, זה בדיקות בזמן סרטן שד מוקדם, כאשר שם אנחנו מנסים לקבל תשובה, אם אנחנו מדברים על אונקוטייפ, מאמה פרינט וכולי, יש עוד כמה בדיקות שעוזרות לנו להבין מה תרומת הכימותרפיה. זאת אומרת, אנחנו יוצאים מתוך נקודה שהיינו רוצים לחסוך
את הטיפול בכימותרפיה, ואנחנו מנסים לקבל מהבדיקות האלה תשובה להאם הכימותרפיה תורמת, או שיש מקום לוותר עליה ולהשתמש בכל המודליטיז האחרים. בשנים האחרונות גם נכנסו לתוך המערכת שלנו בדיקות מולקולריות וגנטיות, גם על רקמת הגידול וגם בדם, שמנסות לראות איזה מוטציות יש ב-DNA, איזה שינויים יש ב-RNA, ולפעמים איזה רגישות יש לתרופות שונות, בשביל לעזור לנו לכוון יותר טוב את הטיפול. אנחנו יודעים שהבדיקות האלה אמינות במודע מסוימת, יש להם מה שנקרא באנגלית clinical utility נמוך, זאת אומרת היעילות הקלינית שלהם נמוכה מיותר מה שראינו רוצים, אנחנו מדברים על סדר גודל של 18-40% דיוק, שזה לא מספיק, אבל לפעמים כשאנחנו צריכים עוד רעיונות ועוד כיוונים, או דיוק יתר בין תרופות דומות, אז אנחנו נוטים להשתמש במבחנים האלה, ואנחנו רואים יעילות, לא מספקת, אבל יש לזה יעילות בשיפור הטיפול, אנחנו עדיין לא הוכחנו הערכת חיים מספקת, אבל יש לזה מקום לטיפולים, אם לעשות את זה בהתחלה או בסוף זה דיון בלתי נגמר ובלתי מסוכם עדיין, אני נוטה במשך השנים האחרונות לעשות את זה יותר ויותר מוקדם, ולנסות להשתמש בזה ככל שאני יוצרת יותר ביטחון בבדיקות האלה, שכפי שאמרתי שוב, הן לא מספיק אמינות, אבל יש להן מקום במערכת שלנו. תודה רבה. מנו, אנחנו נשמח אם את תוכלי להתייחס לנושא זמני המתנה באשפוז יום. כן, זו, אני יודעת שזו נקודה כואבת. למטופלים, קודם כל צריך לדעת שבאים לאשפוז יום, אז באים ליום לאשפוז יום. אנחנו עושים את המקסימום כדי לקצר את זמן המתנה. עם זאת, המטופלים באים גם עם תלונות של תופעות לוואי, שמצריכים מדי פעם ייעוץ או שיקול דעת נוסף האם לתת את הטיפול. אנחנו גם תלויים בבית מרקחת שמכינים את הטיפול. אז בסופו של דבר, יש לנו הרבה צמתים שיכולים לעכב לנו טיפול. מה שאנחנו עשינו באשפוז יום זה את המסלול הירוק למי שמקבל את הטיפול הביולוגי, שאנחנו מבדים יום לפני שהמטופלת מגיעה, ואנחנו מכינים את הטיפול על הבוקר, וכך שהיא כבר מחובר לטיפול תוך חצי שעה מהרגע שהיא מגיעה. כלומר, המטופלת שבאה ב7:30, אנחנו מצפים, אם היא מקבלת פרשת הרצפטין לדוגמה, שעד 9:30 היא כבר הולכת. לא ניתן לעשות את זה לכל הטיפולים, יש טיפולים מאוד יקרים שאנחנו לא יכולים להכין מראש, שאנחנו גם תלויים בבדיקות דם. אז אני מבטיחה לכם שאנחנו עושים את המקסימום כדי למזער את הזמן. אנחנו מנסים גם להעביר פעילויות, דרך אגב עכשיו הסתיימה סדנת כתיבה שעשינו למטופלים, קיבלנו פידבק מאוד טוב, אני יודעת שזה לא הגיע לכולם, אז פה זו גם הזדמנות להגיד לכם שמי שרוצה להירשם לסדנת כתיבה, שגם ניתן לעשות אותה מהבית על ידי הזום, וגם אצלנו באשפוז יום להעביר את הזמן, אז יכול לפנות אליי בנושא הזה. יש לנו עוד חדר אומנות, למי שרוצה להעביר את הזמן ברוגע עם כל האומנים, ולעשות יצירות. לבוא לאשפוז יום, ולהחליט שתוך חצי שעה אני הולך, זה דבר שלא יכול להתקיים בחבל, זה רק יוצר עצבים גם לכם למטופלים, וגם לצוות, ובמקום להתרכז בדברים הנכונים, אז כל פעם זה איזשהו מענה, מתי הטיפול יגיע, מתי הטיפול יגיע. הטיפול יגיע, בסופו של יום, כל הטיפולים יוצאים. אז עוד פעם, אני מתנצלת שהמערכת עדיין לא מאפשרת טיפול מיידי, אני לא חושבת שיש מקום לטיפול מיידי, כי בכל זאת צריך להיות איזשהו שיח, צריך לפני כל טיפול להחליט, בכלל אם אפשר לתת את הטיפול, על סמך הבדיקות דם והתלונות של התופעות לוואי. אז הדבר העיקרי שאני רוצה להגיד זה תבואו בסבלנות וניתן לכם את הטיפול הכי טוב שאפשר. אני אתייחס לגבי שאלה שעלתה לגבי קנאביס רפואי, מתי אנחנו יכולים להשתמש בקנאביס רפואי. אז כעיקרון, לפי הוראות משרד הבריאות, אנחנו יכולים לרשום האונקולוגים קנאביס רפואי לכל המטופלות הגרורתיות ש יש להם כאב שהוא לא מאוזן באמצעים תרופתיים, או שסובלות מתופעות לוואי של הטיפול הכימותרפי או הטיפול הביולוגי, אם זה בחילות, אם זה ירידה בתיאבון, אם זה ירידה במצב רוח.
מטופלות שמטופלות בסרטן שד מוקדם ומקבלות טיפול כימותרפי פעיל, אנחנו גם יכולים לרשום להם קנאביס, ומשרד הבריאות מתיר לנו לתת מרשם לקנאביס עד חצי שנה מסיום כימותרפיה. הרופאים אצלנו הם רופאים מדור מתקדם ודש, ואנחנו מאוד מאמינים בקנאביס ובסגולות התומכות שלו, אבל אנחנו לא חושבים שקנאביס יכול להחליף טיפול אונקולוגי שהוכח כטיפול יעיל. פרופסור ספרץ, רוצה להוסיף משהו לגבי קנאביס? אני גם כן חושבת שקנאביס יעיל מאוד בהפגת תופעות לוואי של הטיפולים ושל המחלה. אני משתמשת בו בכל מקום שצריך, אם זה לעידוד תאבון, לשיפור מצב רוח, להפסקת בחילות, להפגת כאבים, אני חושבת שהוא מאוד יעיל. אני עוד לא ראיתי שהוא משנה את מהלך המחלה, זאת אומרת, בניגוד למה שהאמונה שרווחת בהרבה קהלים, והצורך להשיג כמויות מאוד גדולות של החומר בשביל ליצור תרכיבים שאומרים שמרפאים את המחלה, אני לא ראיתי את זה, אני עדיין לא מאמינה בזה, אבל אני בהחלט חושבת שזו תרופה תומכת טובה מאוד במקרים המתאימים, ובשימוש ראוי יש לה הרבה יעילות. תודה רבה. אנחנו מגיעים לכדי סיום, אז אני רוצה להודות לכל המטופלות ולמשפחות שהצטרפו אלינו היום, ואנחנו באמת נשמח לעשות פאנלים מהסוג הזה והרצאות מהסוג הזה בעתיד. גם בתקופת קורונה אנחנו כאן בשבילכם, וכל הצוות, הצוות הפסיכולוגי והאחיות והרופאים נמצאים כאן כדי לתת לכם את הטיפול הטוב ביותר. אז תודה רבה לכולם על שיתוף הפעולה, ורק בריאות.